Ah, c'est ça. Dana. Dana. I don't need rhinestones, but I'm a... אני לא אמשיך לך. נהנים בינתיים? לא שומעת. טוב, בסדר, בסדר, טוב. אני חזרתי לפולין אתמול. אין דבר יותר נהדר מלחזור לארץ ולראות ככה. אחרי טיול באושוויץ. אין דבר יותר נהדר מזה, באמת. בסדר. מה? מסרתי דש לחברה שלך דודינקה, היא מאוד מאוד סבלה לשמוע שאת עדיין חיה. מאוד סבלה. רגע, רגע, חן קלר פה? כן! איך את גורמת לברכיים להיות סקסיות? אני יכולה להסביר. בשביל איך אני צייר עליהם פרצוף. ציצים, למטה. זה ברכיים! מאמי! אני באמת, כן? טוב, אמרנו בלי בדיחות אישיות על במה. אניהום. אוי, וואי, היה קשה לבוא לפה, אני חייבת לציין. לא הצלחתי לתפוס מוניות. כנראה שעדיין לא סגרו הסכם שלום, אבל גם כאילו, סקרי המיני... עברית. עברית. יו, זה היה קשה לשמוע פולנית אמת. אני לא מאמינה שאני יכולה להגיד את זה שהתגעגעתי לארץ, אז התגעגעתי. והתגעגעתי אליכם. וזהו, בכיף להיות פה. אגב, את הנאמבר שעשיתי עכשיו, עשיתי בפעם הראשונה שהופעתי בקרוס, בגלל זה אני עושה אותה לשנתיים. הבגד עדיין שרד, למרות שהוא עשוי מ... דבק חם, השבת, השבת, אין לי מושג כאילו איך זה היה שורד. אבל נפלו כמה, זה טוב, תסלחו לי, נכון? תמיד סולחים לזאתי שהיא ערומה, נכון? זאתי שהיא ערומה! מה זה, מה זה הסימונים האלה? שפת הסימנים לא הבנתי. כן? יא, היא מוכנה! אז קבלו לבמה! את היא מוכנה! סתם, לא נכון את שקיצה! יא, רגע. יא, אני טיפי. שאלה ג'ואנה. עוד לא, רגע! שמי! יא. איך אני יכולה לשכוח את השם היפה הזה? תגלו לבמה.